תודה ליוסי. ולפני שאני מזמין את פרופסור דורון בר לשאת את דברו, ברצוני לציין שהכנס הזה לא היה מקום מתאים יותר ולא מועד מתאים יותר לקיימו. המקום מתאים כי כפר עציון, שבזמנו היה היישוב הוותיק והגדול והמבוסס ביותר כאן בגוש, וזה המקום שאליו חזרו לראשונה עם חידוש היישוב היהודי בגוש עציון. ועל זה אני רציתי לצטט מדבריו של אבינועם חיימוביץ', זיכרונו לברכה, אבו בן כפר עציון, שהיה סטודנט בטכניון כשפרץ מלחמת ששת הימים, ובתום המלחמה שבה הוא השתתף בתור צנחן, בקיץ תשכ"ז שלחו שאלון לגבי האפשרות לקיים, להקים מחדש את כפר עציון. וכל מיני שאלות ששאלו, ואבינועם ענה על כל השאלות האלו, ולסיום הוא הוסיף משפט מאוד מאוד חשוב, והוא: תמיד טענתי שאין הנצחה טובה יותר מאשר יישובו מחדש של כפר עציון. אז כלום אפשר למצוא מקום מתאים יותר לקיים כנס לציון 70 שנות הנצחת גוש עציון מאשר בכפר עציון עצמו. ולגבי המועד, לקיים את הכנס דווקא בחג החנוכה, חג החנוכה שבא להנציח, כפי שאול גם הזכיר את זה קצת, להנציח את ניצחון החשמונאים, בין בשדה הקרב ובין במאבקם בתחומי הרוח נגד המתייוונים. היום עם פרסום ספרי החשמונאים בעברית, אז אנחנו מבינים עוד יותר כמה שמאבק הזה היה מאבק בין בתוך עם ישראל של המתייוונים, דמויות כמו יאסון ומנלאוס, הכהנים הגדולים שלא היו ידועים לציבור הרחב, היום זה נחלת רבים. וכשעמדה מלכות יוון הרשעה יחד עם המתייוונים להשכיח את התורה ולמחוק את המורשת, ליצור ישות חדשה המאמצת את תרבות יוון, אז קראו מתתיהו ובניו והמורדים שהלכו יחד איתם לא להשכיח את התורה, כן להזכירה, לא למחוק את המורשת וכן להנציחה. אז כלום יכול להיות מועד מתאים יותר לקיים את הכנס מאשר בימי הנצחה אלו, ימי חנוכה. ומתברר שלא רק שמונה ימים של חנוכה הנציחו, אלא היו ימי הנצחה, אלא מספר מגילת תענית שזכתה לפרסום מדעי של פרופסור ורד נועם, והיא מציינת שמתוך 35 ימים של הנצחה, 9 בוודאות ועוד לפחות 5 בסבירות רבה היו ימים שהיו קשורים להנצחה של אירועים בימי החשמונאים. אני מתכוון לימים כמו יום ניקנור בי"ג באדר, או יום כיבוש החקרא בכ"ג באייר, יום הריסתו של מקדש הר גריזים על ידי יוחנן הורקנוס בכ"א בכסלו, או יום כיבוש מגדל סטרטון, זאת אומרת מה שהפך להיות אחר כך קיסריה, בימי אלכסנדר ינאי בי"ד בסיוון. ותשימו לב שההנצחה היא לא רק של ימי מרד החשמונאים, אלא גם כן של ימי מלכות החשמונאים, של מדינת החשמונאים. אחרי החורבן התבטלו רוב הימים של מגילת תענית,
אבל נשארו 8 ימי חנוכה אלו. רציתי לציין שמתברר כי הנצחה מנציחים לא רק ניצחונות. ופה יש לציין את הדברים של יהושע כהן, זיכרונו לברכה, עליו אנחנו נשמע בהמשך הכנס מפי יהודה עציון. יהושע, שכזכור מיד אחרי מלחמת ששת הימים, עוד בקיץ תשכ"ז, יזם את הקמת בית ספר שדה כפר עציון, במטרה ברורה להנחיל את מורשת גוש עציון לדורות הבאים. והוא היה נוהג לצטט את דבריו של דדו, ואני מצטט, שאנו עם אשר אנדרטאות שהקים לא היו אנדרטאות ניצחון. על האנדרטאות שלנו חקוקים שמות הנופלים. אצל עמים אחרים תמצאו שערי ניצחון, ואילו סמלי הגבורה שלנו הם דווקא מצדה, תל חי, בגטו ורשה, מקומות בהם אמנם הפסדנו בקרב, אבל ניצחנו במלחמת קיום של עם. ולרשימה זו של דדו אפשר להוסיף גם את גוש עציון. ונכון מאוד ועמוק מאוד האמרה שההנצחה זה תהליך באבל. הכאב הגדול של האובדן מוליד את הרצון העז להנציח, וכך היה גם בגוש עציון. כבר הזכירו את הנושא של כתיבת הספר גוש עציון ומלחמתו, על זה אנחנו עוד נשמע בהמשך הכנס מפי בנו פרופסור ישראל קנול. הרי הספר הזה התחיל לכתוב אותו מיד עם נפילת גוש עציון, ואחרי 6 שנים כבר הספר הזה נכתב כדי להנציח את המאבק ולהנציח את המורשת של גוש עציון. עכשיו, גוש עציון היה במשך 19 שנה מעבר לגבול, על זה אנחנו גם כן נדבר עוד בהמשך, איך הצליחו להנציח את המקום שאליו אי אפשר היה להגיע. אבל זה לא רק גוש עציון, במקומות רבים כזכור, מקומות שקשורים להיסטוריה של עם ישראל, מקומות מקודשים בירושלים היו תחת שלטון ירדן, בגישה לא הייתה להם. להרצאתנו הראשונה בכנס אני שמח להזמין את פרופסור דורון בר, נשיא מכון שכטר למדעי היהדות, ירצה על לקדש ארץ, מקומות קדושים עממיים ולאומיים במדינת ישראל מתש"ח ועד תשכ"ז, מ-48 ועד 67. בבקשה פרופסור בר. שלום רב, בוקר טוב, חנוכה שמח, תודה רבה על ההזמנה לבוא ולדבר לפניכם. ואני גם רוצה להגיד תודה ליפעת, תלמידתי במכון שכטר, שבמידה רבה הנוכחות שלי כאן וחלק מהיום, העיון שאנחנו מקיימים היום קשורה בה ובהחלטה שלה לכתוב עבודה, לחקור את הנושא הזה של ההנצחה של גוש עציון מלאחר 1967, אז תודה רבה יפעת. ואני רוצה קצת לתת רקע לנושא שאני אדבר עליו היום. מידה רבה זה רקע ליום העיון באופן כללי, וכמו שאתם רואים אני עומד לעסוק בשני סוגים של מרחבי זיכרון שהתפתחו במדינת ישראל אחרי שנת 1948. מצד אחד מקומות קדושים עממיים, מקומות קדושים של עלייה לרגל, מקומות קדושים שקשורים באל, ומצד שני מקומות קדושים לאומיים, ממלכתיים, ושניהם בעצם התפתחו בתקופה הזאת שבין 1948 ל-1967, בין שתי המלחמות הדרמטיות האלה, שכמובן הייתה להם השפעה מאוד מאוד גדולה על המרחב שלנו של ארץ ישראל / מדינת ישראל.
במשך 19 השנים האלה כמובן התפתחו ממקומות קדושים משני הסוגים האלה. בלית ברירה, בגלל קוצר הזמן, אני אתמקד היום בהרצאה שלי בכמה דוגמאות מאוד מאוד ספציפיות שידגימו את הכיוון שאליו אני מכוון, וכאן אני מדבר על שני ספרים שלי שהתפרסמו בשנים האחרונות. ספר אחד הוא ספר שעוסק בהתפתחות של המקומות הקדושים היהודיים לאחר חלוקתה של הארץ בין 1948-1967, ספר שנקרא לקדש ארץ, ובעצם בספר הזה אני עוסק בהתמודדות של תושביה של מדינת ישראל עם העובדה שלא ניתן היה להגיע לכותל המערבי, לקבר רחל, למערת המכפלה, איך בעצם פיצו את עצמם תושביה של המדינה בפיתוח של מרחב מקודש חלופי. הספר השני, ספר שנקרא אידיאולוגיה ונוף סמלי, הוא ספר שעוסק בתופעה מעניינת אני חושב שהתפתחה בשנים האלה, וזה על העתם של עצמותיהם של צדיקים ציוניים, של דמויות כמו הרצל, ז'בוטינסקי ודמויות נוספות, אלו שנפטרו בגולה הדבויה, ולמעשה במעשה של תיקון הם נקברו מחדש באדמתה של ארץ ישראל ואחר כך מדינת ישראל לפני ואחרי 1948, והקברים שלהם, מקומות הקבורה שלהם, למשל הר הרצל, הפכו להיות מקומות קדושים ואתרי עלייה לרגל של בני התקופה. מילה של הקדמה, בניגוד למציאות בימינו, כך נדמה לי שהאתרים העממיים, המקומות הקדושים, זוכים לפופולריות מאוד מאוד גדולה, ומיליונים מבינינו משתטחים על קברי צדיקים, ומעט יחסית אני חושב מבינינו מבקרים במקומות קדושים לאומיים ממלכתיים, המציאות בתקופה הזאת שאחרי שנת 1948 הייתה בדיוק הפוכה. זאת אומרת, רבים בתקופה הזאת עלו לרגל, ותרשו לי כן להשתמש בז'רגון הזה, רבים מבינינו בתקופה הזאת עלו לרגל להר הרצל וראו במקום הזה כמקום קדוש וכאקר אתר התייחסות משמעותי, ומעט מבין הישראלים בתקופה הזאת של 19 השנים של חלוקת הארץ ביקרו במקומות הקדושים שפותחו בתקופה הזאת. יש לי כאן צילומים של המקומות האלה, של העלייה לרגל. הצילומים מאוד משכנעים ומאוד מעניינים, ואני דן בהם הרבה כמובן במחקרים שלי, אבל באופן יחסי זו הייתה תנועה עם משקל מעט יחסית, אבל דווקא התנועה של העלייה לרגל למקומות הקדושים האחרים הייתה מאוד מאוד משמעותית. אני רוצה קצת לחזור אחורה בזמן לשנת 1948 ולהדגיש את המשמעות שלה, ובעצם לדבר על המציאות של המקומות הקדושים לפני כן. וכמובן מאות בשנים עולי רגל יהודיים פקדו, ביקרו מקומות קדושים יהודיים במקומות שונים בארץ. אני מדבר כמובן על הכותל המערבי, שהיה אולי המקום הקדוש החשוב ביותר והמושך ביותר כמובן את היהודים. אני מדבר על מערת המכפלה בחברון, שאליה הגיעו המונים, אבל כמובן לא יכלו להיכנס אליה ולבקר בתוכה, אבל היא משכה כמובן, חברון בכלל משכה הרבה מאוד עולי רגל. אני מדבר על קבר רחל, אני מדבר על קבר שמואל הנביא, אני מדבר על עשרות של מקומות קדושים שהיו פרוסים ברחביה של ארץ ישראל, בעיקר באזורים של יהודה ושומרון, בחבלים ההיסטוריים האלה, ולשם הגיעו עולי הרגל בצורה חופשית וללא כל, ללא כל בעיה. בצד המקומות האלה היו גם אתרי עלייה לרגל ציוניים שהתפתחו בתקופה הזאת. אנחנו נמצאים בחג החנוכה, אז דוגמה מאוד מאוד מעניינת היא הפיתוח של קברי המכבים בצד כביש 443. אנחנו בעצם לא יודעים איפה המכבים קבורים, אבל הציונות במידה רבה המציאה אתר של עלייה לרגל בתקופה הזאת, והם בעצם זיהו אתר קבורה קדום והפכו אותו לאתר של עלייה לרגל. בין היתר מורי ותלמידי הגימנסיה הרצליה בתל אביב שפקדו את המקום הזה, תלמידי בן שמן וכך הלאה והלאה. יש לנו כמובן את תל חי שהיה אתר עלייה לרגל מיד לאחר הקרב ההירואי, הקרב ב-1920, והתחילו לעלות לרגל אל המקום הזה ולבקר בו.
אני מדבר על מצדה, מחקרים רבים שהתפרסמו בשנים האחרונות שמראים כמה שמצדה הייתה משמעותית עבור היישוב העברי הציוני המתפתח בתקופה הזאת, המסעות שנעשו אל המקומות האלה. מה שאני בעצם רוצה לטעון שלפני 1948 המרחב המקודש היהודי והעברי ציוני היה רחב יחסית, ולכן כמובן החלוקה הזאת של ארץ ישראל בשנת 1948, מלחמת העצמאות, הקמה של מדינת ישראל, הפרידה מהאזורים של יהודה ושומרון ומזרח ירושלים שלא ניתן היה להגיע אליהם, היו במידה רבה טראומה מאוד גדולה, אבל מצד שני גם הזדמנות עבור תושביה של המדינה לפתח מקומות קדושים חלופיים בטריטוריה הזאת, כמובן בתחומה של מדינת ישראל. וכאן אני עובר לדוגמאות שאני הבאתי, ואני דווקא מתחיל בפיתוח של המרחב הממלכתי הישראלי, וכאן כמובן צריך לדבר על אתרי קרבות, אתרי נפילה של חיילים, אנדרטאות, מונומנטים. פה בחרתי לדבר על דוגמה ספציפית, וזה ההפיכה של הר הרצל לאתר עלייה לרגל ולאתר מורשת ולמרחב זיכרון. והמקום הזה כמובן קשור בבנימין זאב הרצל ובצוואה שלו בשנת 1904, כאשר בנימין זאב הרצל הלך לעולמו ופורסמה הצוואה שלו, התברר שהוא השאיר שם בקשה מאוד מיוחדת, יוצא דופן ומאוד משמעותית. בנימין זאב הרצל ביקש שכאשר יגיע היום יקברו עצמותיו הוא ועצמות בני משפחתו באדמתה של ארץ ישראל. זה היה כמובן בשנת 1904, כאשר הטורקים עדיין שלטו בארץ, אבל מיד לאחר סיומה של מלחמת העולם הראשונה, עם התחלת המנדט בארץ ישראל, התחילו הגופים הציוניים השונים לעסוק בשאלה של איך ומתי אנחנו מגשימים את הצוואה של בנימין זאב הרצל. ועל כך כתבתי בספר שלי ובמספר רב של מאמרים, נושא מאוד מאוד מעניין למשל זה השאלה איפה הוא ייקבר. אנחנו כולנו יודעים שבסופו של דבר הרצל נקבר בירושלים, אבל התקופה שלפני 1948 דווקא חיפה הייתה מועמדת כמעט ודאית לזכות בכבוד לקבור את הרצל בתחומה. הדבר היה קשור ברמז שלכאורה הרצל השאיר בספרו אלטנוילנד על כך שהגיבור של הספר מבקש שבעתיד הוא ייקבר במעלה הר הכרמל. היו כאלה שחשבו שהרצל צריך להיקבר בחיפה, היו כאלה שחשבו שהרצל צריך להיקבר בתל אביב. היה שם מישהו בשם מאיר דיזינגוף, כן, ראש העיר האנרגטי, שבעצם דחף בצורה מאוד מאוד חזקה לכך שהרצל ייקבר בתל אביב. אם דיזינגוף היה מצליח בכך, הרי הרצל היה קבור היום פחות או יותר במקום שבו נמצא מלון הילטון על שפת הים. דווקא ירושלים הייתה מועמדת, סליחה? נכון, בשוליים של בית הקברות המוסלמי, ודווקא ירושלים הייתה מועמדת חלשה יחסית, בעיקר אני חושב בגלל היחס האמביוולנטי של התנועה הציונית כלפי ירושלים בתקופה הזאת וחוסר הוודאות מה נעשה איתה. 1948, מלחמת העצמאות, הסכמי שביתת הנשק, חלוקתה של ירושלים ב-1948-49, כאשר בעצם בחלק המזרחי של ירושלים שולטת הממלכה ההאשמית של ירדן, ובחלק המערבי בירת מדינת ישראל. מדינת ישראל מכריזה על ירושלים המערבית כעיר הבירה שלה ב-1949. אחת השאלות המעניינות שעוסקים בהן בתקופה הזאת זה איך מעצבים עיר בירה, מה צריך להיות בעיר בירה, איזה מוסדות צריכים להיות בעיר בירה, ואיזה הרכבים של זיכרון ושל מורשת צריכים להיות בחלק המערבי הזה של ירושלים שהפך להיות עיר הבירה שלנו. וכאן זה מתחבר בצורה מאוד יפה לבנימין זאב הרצל ולהחלטה לקבור את הרצל בירושלים ולא במקומות אחרים. לכולם היה ברור בתקופה הזאת שיש לקבור את הרצל בירושלים, שההבאה של העצמות שלו לעיר,
וההפיכה של קברו לאתר של עלייה לרגל ושל מורשת, זהו צעד מאוד מאוד משמעותי. וככה באמת נעשה, אחרי דיונים רבים נקבעה הגבעה הגבוהה ביותר בחלק המערבי של ירושלים, מה שלימים יקרא הר הרצל, כמקום קבורתו. ובאוגוסט 1949 מתחיל מסע הלוויה של הרצל. דרך אגב, ממש בימים אלה ישנה תערוכה מאוד מאוד מעניינת שנמצאת בהר הרצל, תערוכה שענת בנין ואני עצרנו, שבה אנחנו מראים את הצילומים המרתקים האלה של ההלוויה של הרצל. פה אתם יכולים לראות למשל את המעמד ההוצאה של עצמותיו של הרצל ממקום קברו בבית הקברות הכללי בווינה. ומאחר שאין לי הרבה זמן לעסוק בכך, אז אני קצת קופץ קדימה. אתם רואים כאן את ההוצאה, את הפתיחה של הארון, את ההוצאה של העצמות, הכריכה בתכריכים, ובעצם המסע הזה שעושה בצורה סמלית הרצל, חוזה מדינת היהודים, מווינה לירושלים. זה השם של התערוכה שאנחנו בעצם עצרנו. ההתלהבות במדינה היא פשוט עצומה. אתם יכולים לראות כאן את הכותרות של העיתונים, הנה הוא בא, מחר תרד האגדה לישראל, מסעו האחרון, התלהבות מאוד מאוד גדולה. ושוב, בגלל שאין לי הרבה זמן, אז אני כאן מקצר. המטוס שנוחת בלוד, ההורדה של הארון אל הקרקע, ההובלה לתל אביב קודם לכן, אחר כך לירושלים. אפשר לראות כאן את חצר המוסדות הלאומיים ואת הארון שנמצא כאן במרכז הרחבה. ואז הקבורה בהר הרצל, טקס יהודי מסורתי, מצד שני עם כל מיני אלמנטים ציוניים ישראלים חדשניים, למשל ההבאה של שקיות אפר מיישובים שונים ברחביה של מדינת ישראל, וכאשר הארון ירד אל מתחת לפני הקרקע, יורד אל מתחת לפני הקרקע, ארונו של הרצל יחוסה בשקיות אפר מיישוביה היהודיים העבריים השונים של מדינת ישראל. כמו שאתם רואים, בלגן ישראלי טיפוסי, הכינו את הכל, הכל היה מסודר, אבל כולם מסתירים כאן לכולם. עבור הישראלים זה היה טקס מאוד משמעותי, לא רק ל-6,000 המאושרים המוזמנים שיכלו לקחת חלק בטקס עצמו, אלא לכל תושבי המדינה. הרדיו שידר ב-17 באוגוסט 1949 בשעה 5 ומשהו אחר הצהריים, הרדיו שידר אות מיוחד, כולם עמדו דום ולקחו חלק סמלי בהלוויה של הרצל. אני כל הזמן אומר שמדובר במקום קדוש, ולא כולם כמובן יסכימו לדבר הזה. חובת הוכחה היא של תושבי המדינה בתקופה הזאת. תסתכלו על כותרות העיתונים, תסתכלו על הכותרת, שיא הטקס ההיסטורי בהר הרצל, ארון החוזה נטמן באדמת הקודש. הר הרצל הפך להיות ברגע הזה למקום קדוש, לאתר התייחסות מאוד משמעותי של הישראלים שמתחילים לפקוד את המקום הזה יותר ויותר. נוצרה דילמה מאוד מאוד מעניינת לגבי עיצוב הזיכרון. איך צריך להיראות קבר של חוזה המדינה? האם הוא צריך להיראות כמו קברים פשוטים של תושבי המדינה, של מקומות קדושים, של צדיקים? איך שצריך להיות דווקא רם ומרומם ומפואר וגדול ומשמעותי. ובמאמר שאני כתבתי על הנושא הזה, אנחנו מראים כיצד בראשית שנות ה-50 ההסתדרות הציונית הכריזה על תחרות לעיצוב קברו של הרצל. ובאמת האדריכל יוסף קלרווין, אותו אדריכל שתכנן מאוחר יותר את בניין הכנסת, הוא זה שקיבל את הכבוד לעצב את קברו של הרצל. הוא תכנן כאן, כמו שאתם רואים, איזה מין כיפה מאוד גדולה שהייתה אמורה לכסות את הקבר של הרצל, אבל בסופו של דבר התוכנית הזאת לא בוצעה. ובשנת 1960, ביום השנה 100 להולדתו של בנימין זאב הרצל, הוחלפה המצבה הזמנית שעמדה במקום הזה במצבת האבן השחורה והדרמטית שמכסה את הקבר עד היום. וזו תקופה, אני חושב עדיין, שהר הרצל משמש כמגנט עבור הישראלים שרואים בו כמקום מאוד משמעותי עבורם. אחר כך אולי בסוף הדברים אני אדבר על המצב בימינו לפי הערכתי, ואני עובר עכשיו לדבר על
התפתחות המרחב המקודש העממי בתקופה הזאת שאחרי 1948. דיברנו על שתי המפות האלה שמתקיימות במקביל פחות או יותר, ופה אפשר לראות את הגיבור בעצם של הספר שלי, של המחקר שלי על המקומות הקדושים היהודיים אחרי 1948. זהו שמואל זנביל כהנה, שזך, מנכ״ל משרד הדתות במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה כמו שאתם רואים, ובנימין, וסליחה, ושמואל זנביל כהנה הוא בעצם זה שבמידה רבה עיצב את המרחב המקודש היהודי בתחומיה של מדינת ישראל, כאמור, כאשר לא ניתן היה להגיע למקומות הקדושים שנמצאו מעבר לגבול בתקופה הזאת. הבייבי שלו במידה רבה, אפשר לומר כך, היה הר ציון בירושלים. ושוב אני מחזיר אתכם לאותה מפה שהראיתי קודם לכן, שבעצם הסבירה למה מיקמו את הר הרצל, את קברו של הרצל, בחלקה המערבי של ירושלים. אותה מפה גם משמשת אותנו להראות עד כמה המרחב בירושלים המערבית היה דל במקומות קדושים יהודיים. בעצם רוב רובם של המקומות הקדושים היהודיים נמצאו מעבר לגבול, מהצד המזרחי של קו הגבול, ללא יכולת להגיע אליהם, וזו הייתה הזדמנות בעצם עבור כהנה לפתח מקומות קדושים חלופיים בכלל המדינה ובאופן ספציפי בירושלים. וכאן אני מדבר על הר ציון, שבעצם מהלך הקרבות של מלחמת העצמאות קבע את המציאות שהר ציון יהיה כלול בתוך תחומיה של מדינת ישראל, בתוך תחומיה של ירושלים המערבית. השינוי שחל בהר ציון ובקבר דוד היה פשוט עצום, מפני שעד 1948 המוסלמים כמעט שלא אפשרו, בטח לא אפשרו ביקור סדיר בקבר דוד, וב-1948 התהפכה כאן המציאות מקצה לקצה. בהתחלה חיילי צה"ל ואחר כך משרד הדתות הגיע אל המקום הזה ופיתח את קבר דוד כאתר עלייה לרגל. על המקום היה ממונה, כמו שהזכרתי, דוקטור שין זיין כהנה, היה לו אפילו את התואר הזה, הממונה על ההר. הוא קיבל מטעם שר הדתות את התואר הזה, הממונה על ההר, והוא בספק יוזמה ממסדית, ספק יוזמה סמי ממסדית, פיתח שם את הדברים, והמקום פשוט משך אליו המונים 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 של עולי רגל, עשרות אלפים של עולי רגל שפקדו את המקום במשך השנה, ובמיוחד הייתי אומר בזמן שלושת הרגלים, חג השבועות שהיה חג מאוד משמעותי במקום הזה. כהנה פיתח גם סביב הקבר מערך שלם של אתרי מורשת וזיכרון. אנחנו מדברים היום בכנס על זיכרון, על מורשת, וכהנה לא הסתפק בקבר עצמו, ופיתח חדרים שונים שהוקדשו, חדר תהילים, חדר השבת. כאן אני מראה לכם חדר שנקרא חדר העדות. עדות למקומות הקדושים היהודיים שנמצאים מעבר לגבול, לא ניתן להגיע אליהם. ופה אפשר לראות כמה צילומים, למשל דגם של בית המקדש שניתן היה לראות בחדר, אפשר לראות כאן דגם של בית כנסת החורבה שהוצג בחדר הזה, אפשר לראות את הפרוכת שהייתה בקבר רחל ובעצם הוא עברה, כן, הוא הוצאה מקבר רחל ב-1948 עם חלוקותה של ארץ והוצגה כאן במקום הזה. במרכז החדר הייתה אבן מהכותל המערבי שמישהו הבריח לירושלים והציגו את האבן במקום הזה. באמת יש כאן מעשה מאוד מעניין של כהנה וניסיון שלו לקחת חלק בעיצוב הזיכרון של התקופה הזאת. היו לא מעטים שהאשימו אותו, את כהנה, בסוג של המצאה של מקומות קדושים, והיו באמת לא מעט מקומות שהוא בינינו נגיד המציא, אבל אני חושב שהוא לא נבדל מממציאנים אחרים בני התקופה הזאת, שגם הם המציאו זיכרון, שגם הם פיתחו מקומות עלייה לרגל
גם מהסוג האחר, כן, למשל דיבר, חג החנוכה, דיברנו על קברי המכבים, גם זוהי סוג של המצאה וניסיון לקחת חלק בעיצוב של המורשת, של הזיכרון של תושביה של מדינת ישראל בתקופה הזאת. אני רוצה, באחר שנגמר לי הזמן, אני קצת ככה קופץ קדימה, כדי להגיע לשנת 1967, ולהזכיר, כל אלה נשאיר להרצאה הבאה, אבל אבל למלחמת ששת הימים ב-1967 כמובן הייתה השפעה דרמטית לא פחות מאשר מלחמת 1948, מלחמת העצמאות, על הנושא הזה של המקומות הקדושים, גם אלה וגם אלה. ובעצם המעמד הזה של החזרה אל הכותל המערבי, ממש בימים של המלחמה, פרץ הרגשות העצום הזה שמתפרץ כאשר ישראלים רבים, מאות אלפים של ישראלים מגיעים אל המקום, זו תמונה שמצולמת ממש בתחילת חודש יולי 1967, השינוי הזה שחל בסופה של המלחמה היה פשוט עצום. ואני מדבר כאן לא רק על הכותל המערבי, אלא גם לנהירה של הישראלים אל קבר יוסף בשכם, אל מערת המכפלה בחברון, אל קבר רחל כמובן. 1967 היא גם נקודה מעניינת שבה מתחיל להתפתח נושא של עיצוב הזיכרון בשטחי יהודה ושומרון, אבל לא רק בהקשר של המקומות הקדושים ההיסטוריים העממיים, אלא גם בהקשר של הזיכרון הלאומי. ויש כמה וכמה דוגמאות לדבר הזה, שאני חושב שכבר שהנושא של גוש עציון, החזרה לגוש עציון, מתקשר בצורה מאוד מאוד יפה לעניין הזה. אנחנו צריכים לזכור ולהזכיר מה היה כאן לפני 1948. לכן ראשוני השבים לגוש עציון לאחר המלחמה, לא בכדי אני חושב העסיק אותם הנושא הזה של הזיכרון. הם היו מודעים לחשיבות של הדבר הזה, ועל כך אני בטוח שאנחנו נשמע עוד בהמשך. אז תודה רבה. אני כמובן יכולתי לדבר על המון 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 דברים. לגבי בית הקברות הצבאי ובעצם יד ושם וחלקת גדולי האומה, הרי אנחנו מדברים על הר הרצל שיש בו היום ארבעה מכלולים של זיכרון. יש את הר הרצל, יש את בית הקברות הצבאי, את חלקת גדולי האומה ואת יד ושם. וההחלטה בעצם לקבוע את המקומות האלה שם התקבלה פחות או יותר באותו הזמן. זאת אומרת, 1949 החליטו לקבור את הרצל שם, 1948-49 בית הקברות הצבאי. ואני אפתיע אתכם בזה שאני אומר שכבר ב-1949 כנראה התקבלה החלטה להקים את יד ושם במקום שבו הוא ממוקם היום. זאת אומרת, פחות או יותר באותו הזמן. זו התשובה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור בר. בקשר להר ציון, מחוויה אישית, אני חושב שיש לי לזכור שמעבר לכל הדברים שעשה שין זיין כהנא שם, היה נהוג לעלות לגג של המבנה ולצפות ולא לתת לאנשים לעזוב עד שהם הודו שהם ראו משם את הכותל המערבי. עכשיו, אם הם ראו את הכותל, לא, אני לא יודע, אבל זה היה... ראו? ראו? כן, אני יודע אני יודע כשאני אמרתי שראיתי עוד לפני שבאמת ראיתי, אבל אני זוכר גם... תודה ליוסי. ולפני שאני מזמין את פרופסור דורון בר לשאת את דברו, ברצוני לציין שהכנס הזה
לא היה מקום מתאים יותר ולא מועד מתאים יותר לקיימו. המקום מתאים כי כפר עציון, שבזמנו היה היישוב הוותיק והגדול והמבוסס ביותר כאן בגוש, וזה המקום שאליו חזרו לראשונה עם חידוש היישוב היהודי בגוש עציון. ועל זה אני רציתי לצטט מדבריו של אבינועם חיימוביץ' זיכרונו לברכה, אבו בן כפר עציון, שהיה סטודנט בטכניון כשפרץ מלחמת ששת הימים, ובתום המלחמה שבה הוא השתתף בתור צנחן, בקיץ תשכ"ז שלחו שאלון לגבי האפשרות לקיים, להקים מחדש את כפר עציון. וכל מיני שאלות ששאלו, ואבינועם ענה על כל השאלות האלו, ולסיום הוא הוסיף משפט מאוד מאוד חשוב, והוא: תמיד טענתי שאין הנצחה טובה יותר מאשר יישובו מחדש של כפר עציון. אז כלום אפשר למצוא מקום מתאים יותר לקיים כנס לציון 70 שנות הנצחת גוש עציון מאשר בכפר עציון עצמו. ולגבי המועד, לקיים את הכנס דווקא בחג החנוכה. חג החנוכה שבא להנציח, כפי שאול גם הזכיר את זה קצת, להנציח את ניצחון החשמונאים, בין בשדה הקרב ובין במאבקם בתחומי הרוח נגד המתייוונים. היום עם פרסום ספרי החשמונאים בעברית, אז אנחנו מבינים עוד יותר כמה שמאבק הזה היה מאבק בין בתוך עם ישראל של המתייוונים, דמויות כמו יאסון ומנלאוס, הכהנים הגדולים שלא היו ידועים לציבור הרחב, היום זה נחלת רבים. וכשעמדה מלכות יוון הרשעה יחד עם המתייוונים להשכיח את התורה ולמחוק את המורשת, ליצור ישות חדשה המאמצת את תרבות יוון, אז קראו מתתיהו ובניו והמורדים שהלכו יחד איתם לא להשכיח את התורה, כן להזכירה, לא למחוק את המורשת וכן להנציחה. אז כלום יכול להיות מועד מתאים יותר לקיים את הכנס מאשר בימי הנצחה אלו, ימי חנוכה. ומתברר שלא רק שמונה ימים של חנוכה הנציחו, אלא היו ימי הנצחה, אלא מספר מגילת תענית שזכתה לפרסום מדעי של פרופסור ורד נועם, והיא מציינת שמתוך 35 ימים של הנצחה, 9 בוודאות ועוד לפחות 5 בסבירות רבה היו ימים שהיו קשורים להנצחה של אירועים בימי החשמונאים. אני מתכוון לימים כמו יום ניקנור בי' ג' באדר, או יום כיבוש החקרא בכ' ג' באייר, יום הריסתו של מקדש הר גריזים על ידי יוחנן הורקנוס בכ' א' בכסלו, או יום כיבוש מגדל סטרטון, זאת אומרת מה שהפך להיות אחר כך קיסריה, בימי אלכסנדר ינאי בי' ד' בסיוון. ותשימו לב שההנצחה היא לא רק של ימי מרד החשמונאים, אלא גם כן של ימי מלכות החשמונאים, של מדינת החשמונאים. אחרי החורבן התבטלו רוב הימים של מגילת תענית, אבל נשארו 8 ימי חנוכה אלו. רציתי לציין שמתברר כי הנצחה מנציחים
לא רק ניצחונות. ופה יש לציין את הדברים של יהושע כהן, זיכרונו לברכה, עליו אנחנו נשמע בהמשך הכנס מפי יהודה עציון. יהושע, שכזכור מיד אחרי מלחמת ששת הימים, עוד בקיץ תשכ"ז, יזם את הקמת בית ספר שדה כפר עציון, במטרה ברורה להנחיל את מורשת גוש עציון לדורות הבאים. והוא היה נוהג לצטט את דבריו של דדו, ואני מצטט, שאנו עם אשר אנדרטאות שהקים לא היו אנדרטאות ניצחון. על האנדרטאות שלנו חקוקים שמות הנופלים. אצל עמים אחרים תמצאו שערי ניצחון, ואילו סמלי הגבורה שלנו הם דווקא מצדה, תל חי, בגטו ורשה, מקומות בהם אמנם הפסדנו בקרב, אבל ניצחנו במלחמת קיום של עם. ולרשימה זו של דדו אפשר להוסיף גם את גוש עציון. ונכון מאוד ועמוק מאוד האמרה שההנצחה זה תהליך באבל. הכאב הגדול של האובדן מוליד את הרצון העז להנציח. וכך היה גם בגוש עציון. כבר הזכירו את הנושא של כתיבת הספר גוש עציון במלחמתו. על זה אנחנו עוד נשמע בהמשך הכנס מפי בנו פרופסור ישראל קנול. הרי הספר הזה התחיל לכתוב אותו מיד עם נפילת גוש עציון, ואחרי שש שנים כבר הספר הזה נכתב כדי להנציח את המאבק ולהנציח את המורשת של גוש עציון. עכשיו, גוש עציון היה במשך 19 שנה מעבר לגבול, על זה אנחנו גם כן נדבר עוד בהמשך, איך הצליחו להנציח את המקום שאליו אי אפשר היה להגיע. אבל זה לא רק גוש עציון, במקומות רבים כזכור, מקומות שקשורים להיסטוריה של עם ישראל, מקומות מקודשים בירושלים היו תחת שלטון ירדן, בגישה לא הייתה עליהם. להרצאתנו הראשונה בכנס אני שמח להזמין את פרופסור דורון בר, נשיא מכון שכטר למדעי היהדות, ירצה על לקדש ארץ, מקומות קדושים עממיים ולאומיים במדינת ישראל מתש"ח ועד תשכ"ז, מ-48 ועד 67. בבקשה פרופסור בר. שלום רב, בוקר טוב, חנוכה שמח, תודה רבה על ההזמנה לבוא ולדבר בפניכם. ואני גם רוצה להגיד תודה ליפעת, תלמידתי במכון שכטר, שבמידה רבה הנוכחות שלי כאן וחלק מהיום העיון שאנחנו מקיימים היום קשורה בה ובהחלטה שלה לכתוב עבודה, לחקור את הנושא הזה של ההנצחה של גוש עציון מלאחר 1967, אז תודה רבה יפעת. ואני רוצה קצת לתת רקע לנושא שאני אדבר עליו היום. מידה רבה זה רקע ליום העיון באופן כללי. וכמו שאתם רואים, אני עומד לעסוק בשני סוגים של מרחבי זיכרון שהתפתחו במדינת ישראל אחרי שנת 1948. מצד אחד מקומות קדושים עממיים, מקומות קדושים של עלייה לרגל, מקומות קדושים שקשורים באל, ומצד שני מקומות קדושים לאומיים, ממלכתיים, ושניהם בעצם התפתחו בתקופה הזאת שבין 1948 ל-1967, בין שתי המלחמות הדרמטיות האלה, שכמובן הייתה להם השפעה מאוד מאוד גדולה על המרחב שלנו של ארץ ישראל סלש מדינת ישראל. ובמשך 19 שנים האלה כמובן התפתחו מקומות קדושים משני הסוגים האלה. בלית ברירה, בגלל קוצר הזמן,
אני אתמקד היום בהרצאה שלי בכמה דוגמאות מאוד מאוד ספציפיות שידגימו את הכיוון שאליו אני מכוון, וכאן אני מדבר על שני ספרים שלי שהתפרסמו בשנים האחרונות. ספר אחד הוא ספר שעוסק בהתפתחות של המקומות הקדושים היהודיים לאחר חלוקתה של הארץ בין 1948-1967, ספר שנקרא לקדש ארץ, ובעצם בספר הזה אני עוסק בהתמודדות של תושביה של מדינת ישראל עם העובדה שלא ניתן היה להגיע לכותל המערבי, לקבר רחל, למערת המכפלה, איך בעצם פיצעו את עצמם תושביה של המדינה בפיתוח של מרחב מקודש חלופי. הספר השני, ספר שנקרא אידיאולוגיה ונוף סמלי, הוא ספר שעוסק בתופעה מעניינת אני חושב שהתפתחה בשנים האלה, וזה על העתם של עצמותיהם של צדיקים ציוניים, של דמויות כמו הרצל, ז'בוטינסקי ודמויות נוספות, אלו שנפטרו בגולה הדבויה, ולמעשה במעשה של תיקון הם נקברו מחדש באדמתה של ארץ ישראל ואחר כך מדינת ישראל לפני ואחרי 1948, והקברים שלהם, מקומות הקבורה שלהם, למשל הר הרצל, הפכו להיות מקומות קדושים ואתרי עלייה לרגל של בני התקופה. מילה של הקדמה, בניגוד למציאות בימינו, כך נדמה לי שהאתרים העממיים, המקומות הקדושים, זוכים לפופולריות מאוד מאוד גדולה, ומיליונים מבינינו משתתחים על קברי צדיקים, ומעט יחסית אני חושב מבינינו מבקרים במקומות קדושים לאומיים ממלכתיים, המציאות בתקופה הזאת שאחרי שנת 1948 הייתה בדיוק הפוכה. זאת אומרת, רבים בתקופה הזאת עלו לרגל, ותרשו לי כן להשתמש בז'רגון הזה, רבים מבינינו בתקופה הזאת עלו לרגל להר הרצל וראו במקום הזה כמקום קדוש וכאתר התייחסות משמעותי, ומעט מבין הישראלים בתקופה הזאת של 19 השנים של חלוקת הארץ ביקרו במקומות הקדושים שפותחו בתקופה הזאת. יש לי כאן צילומים של המקומות האלה, של העלייה לרגל. הצילומים מאוד משכנעים ומאוד מעניינים, ואני דן בהם הרבה כמובן במחקרים שלי, אבל באופן יחסי זו הייתה תנועה עם משקל מעט יחסית, אבל דווקא התנועה של העלייה לרגל למקומות הקדושים האחרים הייתה מאוד מאוד משמעותית. אני רוצה קצת לחזור אחורה בזמן לשנת 1948 ולהדגיש את המשמעות שלה, אבל בעצם לדבר על המציאות של המקומות הקדושים לפני כן. וכמובן מאות בשנים עולי רגל יהודיים פקדו, ביקרו מקומות קדושים יהודיים במקומות שונים בארץ. אני מדבר כמובן על הכותל המערבי, שהיה אולי המקום הקדוש החשוב ביותר והמושך ביותר כמובן את היהודים. אני מדבר על מערת המכפלה בחברון, שאליה הגיעו המונים, אבל כמובן לא יכלו להיכנס אליה ולבקר בתוכה, אבל היא משכה כמובן, חברון בכלל משכה הרבה מאוד עולי רגל. אני מדבר על קבר רחל, אני מדבר על קבר שמואל הנביא, אני מדבר על עשרות של מקומות קדושים שהיו פרוסים ברחביה של ארץ ישראל, בעיקר באזורים של יהודה ושומרון, בחבלים ההיסטוריים האלה, ולשם הגיעו עולי הרגל בצורה חופשית וללא כל בעיה. בצד המקומות האלה היו גם אתרי עלייה לרגל ציוניים שהתפתחו בתקופה הזאת. אנחנו נמצאים בחג החנוכה, אז דוגמה מאוד מאוד מעניינת היא הפיתוח של קברי המכבים בצד כביש 443. אנחנו בעצם לא יודעים איפה המכבים קבורים, אבל הציונות במידה רבה המציאה אתר של עלייה לרגל בתקופה הזאת, והם בעצם זיהו אתר קבורה קדום והפכו אותו לאתר של עלייה לרגל. בין היתר מורי ותלמידי הגימנסיה הרצליה בתל אביב שפקדו את המקום הזה, תלמידי בן שמן וכך הלאה והלאה. יש לנו כמובן את אל חי שהיה אתר עלייה לרגל מיד לאחר הקרב ההירואי, הקרב ב-1920, והתחילו לעלות לרגל אל המקום הזה ולבקר בו. אני מדבר על מצדה, מחקרים רבים שהתפרסמו בשנים האחרונות שמראים כמה שמצדה הייתה משמעותית עבור היישוב העברי הציוני המתפתח בתקופה הזאת, המסעות שנעשו
נעשו לה, אל, אל המקומות האלה. מה שאני בעצם רוצה לטעון, שלפני 1948, המרחב המקודש היהודי והעברי ציוני היה רחב יחסית, ולכן כמובן החלוקה הזאת של ארץ ישראל בשנת 1948, מלחמת העצמאות, הקמה של מדינת ישראל, הפרידה מחבלי, מהאזורים של יהודה ושומרון ומזרח ירושלים שלא ניתן היה להגיע אליהם, היו במידה רבה טראומה מאוד גדולה, אבל מצד שני גם הזדמנות עבור תושביה של המדינה לפתח מקומות קדושים חלופיים בטריטוריה הזאת, כמובן בתחומה של, של מדינת ישראל. וכאן אני עובר לדוגמאות שאני הבאתי, ואני דווקא מתחיל בפיתוח של המרחב הממלכתי הישראלי, וכאן כמובן צריך לדבר על אתרי קרבות, אתרי נפילה של חיילים, אנדרטאות, מונומנטים. פה בחרתי לדבר על דוגמה ספציפית, וזה ההפיכה של הר הרצל לאתר עלייה לרגל ולאתר מורשת ולמרחב זיכרון. והמקום הזה כמובן קשור בבנימין זאב הרצל ובצוואה שלו בשנת 1904, כאשר בנימין זאב הרצל הלך לעולמו ופורסמה הצוואה שלו, התברר שהוא השאיר שם בקשה מאוד מיוחדת, יוצא דופן ומאוד משמעותית. בנימין זאב הרצל ביקש שכאשר יגיע היום יקברו עצמותיו הוא ועצמות בני משפחתו באדמתה של ארץ ישראל. זה היה כמובן בשנת 1904, כאשר הטורקים עדיין שלטו בארץ, אבל מיד לאחר סיומה של מלחמת העולם הראשונה, עם התחלת המנדט בארץ ישראל, התחילו הגופים הציוניים השונים לעסוק בשאלה של איך ומתי אנחנו מגשימים את הצוואה של בנימין זאב הרצל. ועל כך כתבתי בספר שלי וממספר רב של מאמרים. נושא מאוד מאוד מעניין למשל זה השאלה איפה הוא ייקבר. אנחנו כולנו יודעים שבסופו של דבר הרצל נקבר בירושלים, אבל התקופה שלפני 1948 דווקא חיפה הייתה מועמדת כמעט ודאית לזכות בכבוד לקבור את הרצל בתחומה. הדבר היה קשור ברמז שלכאורה הרצל השאיר בספרו אלטנוילנד, על כך שהגיבור של הספר מבקש שבעתיד הוא ייקבר במעלה הר הכרמל. היו כאלה שחשבו שהרצל צריך להיקבר בחיפה, היו כאלה שחשבו שהרצל צריך להיקבר בתל אביב. היה שם מישהו בשם מאיר דיזינגוף, כן, ראש העיר האנרגטי, שבעצם דחף בצורה מאוד מאוד חזקה לכך שהרצל ייקבר בתל אביב. אם דיזינגוף היה מצליח בכך, הרי הרצל היה קבור היום פחות או יותר במקום שבו נמצא מלון הילטון על שפת, על שפת הים. דווקא ירושלים הייתה מועמדת, סליחה? נכון, בשוליים של בית הקברות המוסלמי, ודווקא ירושלים הייתה מועמדת חלשה יחסית, בעיקר אני חושב בגלל היחס האמביוולנטי של התנועה הציונית כלפי ירושלים בתקופה הזאת וחוסר הוודאות מה נעשה עם איתה. 1948, מלחמת העצמאות, הסכמי שביתת הנשק, חלוקתה של ירושלים ב-1948-49, כאשר בעצם בחלק המזרחי של ירושלים שולטת הממלכה ההאשמית של ירדן, ובחלק המערבי בירת מדינת ישראל. מדינת ישראל מכריזה על ירושלים המערבית כעיר הבירה שלה ב-1949. אחת השאלות המעניינות שעוסקים בהן בתקופה הזאת זה איך מעצבים עיר בירה, מה צריך להיות בעיר בירה, איזה מוסדות צריכים להיות בעיר בירה, ואיזה הרכבים של זיכרון ושל מורשת צריכים להיות בחלק המערבי הזה של ירושלים שהפך להיות עיר הבירה שלנו. וכאן זה מתחבר בצורה מאוד יפה לבנימין זאב הרצל ולהחלטה לקבור את הרצל בירושלים ולא במקומות אחרים. לכולם היה ברור בתקופה הזאת שיש לקבור את הרצל בירושלים, שההבאה של העצמות שלו לעיר וההפיכה של קברו לאתר של עלייה לרגל ושל מורשת, זהו צעד מאוד מאוד משמעותי. וככה באמת נעשה,
אחרי דיונים רבים נקבעה הגבעה הגבוהה ביותר בחלק המערבי של ירושלים, מה שלימים יקרא הר הרצל, כמקום קבורתו, ובאוגוסט 1949 מתחיל מסע הלוויה של הרצל. דרך אגב, ממש בימים אלה ישנה תערוכה מאוד מאוד מעניינת שנמצאת בהר הרצל, תערוכה שענת בנין ואני עצרנו, שבה אנחנו מראים את הצילומים המרתקים האלה של ההלוויה של הרצל. פה אתם יכולים לראות למשל את המעמד ההוצאה של עצמותיו של הרצל ממקום קברו בבית הקברות הכללי בווינה. ומאחר שאין לי הרבה זמן לעסוק בכך, אז אני קצת קופץ קדימה. אתם רואים כאן את ההוצאה, את הפתיחה של הארון, את ההוצאה של העצמות, הכריכה בתכריכים, ובעצם המסע הזה שעושה בצורה סמלית הרצל, חוזה מדינת היהודים, מווינה לירושלים. זה השם של התערוכה שאנחנו בעצם עצרנו. ההתלהבות במדינה היא פשוט עצומה. אתם יכולים לראות כאן את הכותרות של העיתונים. הנה הוא בא, מחר תרד האגדה לישראל, מסעו האחרון. התלהבות מאוד מאוד גדולה. ושוב, בגלל שאין לי הרבה זמן, אז אני כאן מקצר. המטוס שנוחת בלוד, ההורדה של הארון אל הקרקע, ההובלה לתל אביב קודם לכן, אחר כך לירושלים. אפשר לראות כאן את חצר המוסדות הלאומיים ואת הארון שנמצא כאן במרכז הרחבה, ואז הקבורה בהר הרצל, טקס יהודי מסורתי, מצד שני עם כל מיני אלמנטים ציוניים ישראלים חדשניים, למשל ההבאה של שקיות אפר מיישובים שונים ברחביה של מדינת ישראל, וכאשר הארון ירד אל מתחת לפני הקרקע, יורד אל מתחת לפני הקרקע, ארונו של הרצל יחוסה בשקיות אפר מיישוביה היהודיים העבריים השונים של מדינת ישראל. כמו שאתם רואים, בלגן ישראלי טיפוסי, הכינו את הכל, הכל היה מסודר, אבל כולם מסתירים כאן לכולם. עבור הישראלים זה היה טקס מאוד משמעותי, לא רק ל-6,000 המאושרים המוזמנים שיכלו לקחת חלק בטקס עצמו, אלא לכל תושבי המדינה. הרדיו שידר ב-17 באוגוסט 1949 בשעה 5 ומשהו אחר הצהריים, הרדיו שידר אות מיוחד, כולם עמדו דום ולקחו חלק סמלי בהלוויה של הרצל. אני כל הזמן אומר שמדובר במקום קדוש, ולא כולם כמובן יסכימו לדבר הזה. חובת הוכחה היא על תושבי המדינה בתקופה הזאת. תסתכלו על כותרות העיתונים, תסתכלו על הכותרת, צי הטקס ההיסטורי בהר הרצל, ארון החוזה נטמן באדמת הקודש. הר הרצל הפך להיות ברגע הזה למקום קדוש, לאתר התייחסות מאוד משמעותי של הישראלים שמתחילים לפקוד את המקום הזה יותר ויותר. נוצרה דילמה מאוד מאוד מעניינת לגבי עיצוב הזיכרון. איך צריך להיראות קבר של חוזה המדינה? האם הוא צריך להיראות כמו קברים פשוטים של תושבי המדינה, של מקומות קדושים, של צדיקים? או שצריך להיות דווקא רם ומרומם ומפואר וגדול ומשמעותי? ובמאמר שאני כתבתי על הנושא הזה, אנחנו מראים כיצד בראשית שנות ה-50 ההסתדרות הציונית הכריזה על תחרות לעיצוב קברו של הרצל. ובאמת האדריכל יוסף קלרווין, אותו אדריכל שתכנן מאוחר יותר את בניין הכנסת, הוא זה שקיבל את הכבוד לעצב את קברו של הרצל. הוא תכנן כאן, כמו שאתם רואים, איזה מין כיפה מאוד גדולה שהייתה אמורה לכסות את הקבר של הרצל, אבל בסופו של דבר התוכנית הזאת לא בוצעה. ובשנת 1960, ביום השנה 100 להולדתו של בנימין זאב הרצל, הוחלפה המצבה הזמנית שעמדה במקום הזה במצבת האבן השחורה והדרמטית שמכסה את הקבר עד היום. וזו תקופה, אני חושב עדיין, שהר הרצל משמש כמגנט עבור הישראלים שרואים בו כמקום מאוד משמעותי עבורם. אחר כך אולי בסוף הדברים אני אדבר על המצב בימינו לפי הערכתי, ואני עובר עכשיו לדבר על התפתחות המרחב המקודש העממי בתקופה הזאת שאחרי 1948. דיברנו על שתי המפות האלה שמתקיימות במקביל פחות או יותר, ופה אפשר לראות את ה...
גיבור בעצם של הספר שלי, של המחקר שלי על המקומות הקדושים היהודיים אחרי 1948, זהו שמואל זנביל כהנה, שזך, מנכ״ל משרד הדתות במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה כמו שאתם רואים, ובנימין, וסליחה, ושמואל זנביל כהנה הוא בעצם זה שבמידה רבה עיצב את המרחב המקודש היהודי בתחומיה של מדינת ישראל, כאמור, כאשר לא ניתן היה להגיע למקומות הקדושים שנמצאו מעבר לגבול בתקופה הזאת. הבייבי שלו במידה רבה, אפשר לומר כך, היה הר ציון בירושלים, ושוב אני מחזיר אתכם לאותה מפה שהראיתי קודם לכן, שבעצם הסבירה למה מיקמו את הר הרצל, את קברו של הרצל, בחלקה המערבי של ירושלים. אותה מפה גם משמשת אותנו להראות עד כמה המרחב בירושלים המערבית היה דל במקומות קדושים יהודיים. בעצם רוב רובם של המקומות הקדושים היהודיים נמצאו מעבר לגבול, מהצד המזרחי של קו הגבול, ללא יכולת להגיע אליהם, וזו הייתה הזדמנות בעצם עבור כהנה לפתח מקומות קדושים חלופיים בכלל המדינה ובאופן ספציפי בירושלים. וכאן אני מדבר על הר ציון, שבעצם מהלך הקרבות של מלחמת העצמאות קבע את המציאות שהם יהיו, שהר ציון יהיה כלול בתוך תחומיה של מדינת ישראל, בתוך תחומיה של ירושלים המערבית. השינוי שחל בהר ציון ובקבר דוד היה פשוט עצום, מפני שעד 1948 המוסלמים כמעט שלא אפשרו, בטח לא אפשרו ביקור סדיר בקבר דוד, וב-1948 התהפכה כאן המציאות מקצה לקצה. בהתחלה חיילי צה"ל ואחר כך משרד הדתות הגיע אל המקום הזה ופיתח את קבר דוד כאתר עלייה לרגל. על המקום היה ממונה, כמו שהזכרתי, דוקטור שין זין כהנה, היה לו אפילו את התואר הזה, הממונה על ההר, הוא קיבל מטעם שר הדתות את התואר הזה, הממונה על ההר, והוא בספק יוזמה ממסדית, ספק יוזמה סמי ממסדית, פיתח שם את הדברים, והמקום פשוט משך אליו המונים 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 של עולי רגל, עשרות אלפים של עולי רגל שפקדו את המקום במשך השנה, ובמיוחד הייתי אומר בזמן שלושת הרגלים, חג השבועות שהיה חג מאוד משמעותי במקום הזה. כהנה פיתח גם סביב הקבר מערך שלם של אתרי מורשת וזיכרון. אנחנו מדברים היום בכנס על זיכרון, על מורשת, וכהנה לא הסתפק בקבר עצמו, ופיתח חדרים שונים שהוקדשו, חדר תהילים, חדר השבת. כאן אני מראה לכם חדר שנקרא חדר העדות. עדות למקומות הקדושים היהודיים שנמצאים מעבר לגבול, לא ניתן להגיע אליהם. ופה אפשר לראות כמה צילומים, למשל דגם של בית המקדש שניתן היה לראות בחדר, אפשר לראות כאן דגם של בית כנסת החורבה שהוצג בחדר הזה, אפשר לראות את הפרוכת שהייתה בקבר רחל ובעצם הוא עברה, כן, הוא הוצאה מקבר רחל ב-1948 עם חלוקותה של ארץ והוצגה כאן במקום הזה. במרכז החדר הייתה אבן מהכותל המערבי שמישהו הבריח לירושלים והציגו את האבן במקום הזה. באמת יש כאן מעשה מאוד מעניין של כהנה וניסיון שלו לקחת חלק בעיצוב הזיכרון של התקופה הזאת. היו לא מעטים שהאשימו אותו, את כהנה, בסוג של המצאה של מקומות קדושים, והיו באמת לא מעט מקומות שהוא בינינו נגיד המציא, אבל אני חושב שהוא לא היה, הוא לא נבדל מממציאנים אחרים בני התקופה הזאת, שגם הם המציאו זיכרון, שגם הם פיתחו מקומות עלייה לרגל גם מהסוג האחר, כן, למשל חג החנוכה, דיברנו על קברי המכבים, גם זוהי סוג של המצאה וניסיון לקחת חלק בעיצוב של המורשת, של הזיכרון של תושביה של מדינת ישראל בתקופה הזאת.
אני רוצה, באחר שנגמר לי הזמן, אני קצת ככה קופץ קדימה, כדי להגיע לשנת 1967, ולהזכיר, כל אלה נשאיר להרצאה הבאה, אבל אבל למלחמת ששת הימים ב-1967 כמובן הייתה השפעה דרמטית, לא פחות מאשר מלחמת 1948, מלחמת העצמאות, על הנושא הזה של המקומות הקדושים, גם אלה וגם אלה. ובעצם המעמד הזה של החזרה אל הכותל המערבי, ממש בימים של המלחמה, פרץ הרגשות העצום הזה שמתפרץ כאשר ישראלים רבים, מאות אלפים של ישראלים מגיעים אל המקום, זו תמונה שמצולמת ממש בתחילת חודש יולי 1967, השינוי הזה שחל בסופה של המלחמה היה פשוט עצום. אני מדבר כאן לא רק על הכותל המערבי, אלא גם לנהירה של הישראלים אל קבר יוסף בשכם, אל מערת המכפלה בחברון, אל קבר רחל כמובן. 1967 היא גם נקודה מעניינת שבה מתחיל להתפתח נושא של עיצוב הזיכרון בשטחי יהודה ושומרון. אבל לא רק בהקשר של המקומות הקדושים ההיסטוריים העממיים, אלא גם בהקשר של הזיכרון הלאומי, ויש כמה וכמה דוגמאות לדבר הזה, שאני חושב שכבר, שהנושא של גוש עציון, החזרה לגוש עציון, מתקשר בצורה מאוד מאוד יפה לעניין הזה. אנחנו צריכים לזכור ולהזכיר מה היה כאן לפני 1948. לכן ראשוני השבים לגוש עציון לאחר המלחמה, לא בכדי אני חושב העסיק אותם הנושא הזה של הזיכרון, הם היו מודעים לחשיבות של הדבר הזה, ועל כך אני בטוח שאנחנו נשמע עוד בהמשך. אז תודה רבה. אני כמובן יכולתי לדבר על המון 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 דברים. לגבי בית הקברות הצבאי ובעצם יד ושם וחלקת גדולי האומה, הרי אנחנו מדברים על הר הרצל שיש בו היום ארבעה מכלולים של זיכרון, יש את הר הרצל, יש את בית הקברות הצבאי, את חלקת גדולי האומה ואת יד ושם. וההחלטה בעצם לקבוע את המקומות האלה שם התקבלה פחות או יותר באותו הזמן. זאת אומרת, 1949 החליטו לקבור את הרצל שם, 1948-49 בית הקברות הצבאי, ואני אפתיע אתכם בזה שאני אומר שכבר ב-1949 כנראה התקבלה החלטה להקים את יד ושם במקום שבו הוא ממוקם היום, זאת אומרת, פחות או יותר באותו הזמן. זו התשובה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור בר. בקשר להר ציון, מחוויה אישית, אני חושב שיש לי לזכור שמעבר לכל הדברים שעשה שין זין כהנא שם, היה נהוג לעלות לגג של המבנה ולצפות ולא לתת לאנשים לעזוב עד שהם הודו שהם ראו משם את הכותל המערבי. עכשיו, אם הם ראו את הכותל, לא, אני לא יודע, אבל זה היה... ראו? ראו? כן, אני יודע אני יודע כשאני אמרתי שראיתי עוד לפני שבאמת ראיתי, אבל אני זוכר גם...